פה, בבסיס חיל האוויר אי שם, נמשכת הפעילות ללא ערב. קצב הפעילות הרצחנית של יום הקרבות הראשון הועט אמנם במקצת, אולם עדיין יוצאות הטייסות ממריאות לפעולה וחוזרות. המטוסים הולכים ובאים כל היום. היום קוצר חיל האוויר את פרי הניצחון הגדול של יום אתמול. יש לנו שליטה מוחלטת באוויר, אומר לי אחד הטייסים. אין שום בעיות. מפעם לפעם הם באים בודדים או זוגות, ובכל התקלות אנחנו מפילים בהם. הפלת מטוס מצרי או סורי או עיראקי שוב איננה בבחינת חוויה המסירה את ציבור הטייסים. ההרגל עשה את שלו. בינתיים מעניקים סיוע כבד ויסודי לכוחותינו הלוחמים בכל החזיתות. דוגמה אחת לסיוע כזה יכול להיות סגן שלמה. בדרום עשינו פעם אחת פטרול לוודא שהשמיים נקיים ממטוסים של אחרים, ופעמיים עשיתי תקיפת שריון ושיירות שלהם שנמצאים דרומית לכוחות שלנו. השיירות הללו נעות, באיזה כיוון הן נעות? יש חלק שעומדים ויש חלק שכבר נעים מהר מאוד לכיוון הטענה. ומה אתה עשית? ניקח אולי לדוגמה שיירה אחת. מה קרה איתה אחרי שיירת עליה? שיירה ראשונה זה הייתה שיירה, כנראה שיירת הספקה, רכב רך יותר. זרקנו עליהם פצצה של 500 קילו, פצצה ראשונה. והפגיעה הישירה, חיפשנו מטרה שנייה, בשביל הפצצה השנייה היה חבל לזרוק. מצאנו שם שריוניות, זרקנו עליהם, הפגיעות היו טובות מאוד, ובצליפות עסקנו במיוחד ברכב רך. מה זה רכב רך בשפתך, בסדם שלך? היו לנו שם כמה מסעיות עם חיילים שחוסלו ומכוניות הספקה ושריוניות פתוחות. על פעילות אחרת של טייסת המיראז'ים סיפר לנו סגן עומרי. כן, הוטלה עלינו משימה לתקוף ולפוצץ את עמדות הסורים היורות לעבר יישובי הצפון. איך נראים עכשיו יישובי הצפון מלמעלה? שדות רבים בוערים בשטח. בשעה שאתה באת לשם, האם העמדות הסוריות ירו? כן, נראים יפה מלמעלה יריות הסורים, רואים את התותחים, את הרשף התותחים, ואת אותם העמדה אחת גדולה שתקפה בדיוק באותו זמן ירתה, וגם ירתה נמם, עליה נכנסנו בהפצצה, נכנסנו שתי פצצות בול במטרה ופוצצנו את ה... האם ראית חיילים סורים? דובר על כך שהסורים היום בבוקר התקיפו. ראינו הרבה מסעיות וטנקים יושבים על הגבול ומפגזים, ראינו חיילים נעים בין המסוריינים, הטנקים והשריוניות. הפעולה הזו הייתה באמת כל כך פשוטה כפי שהיא נשמעת, כלומר באתם, פוצצתם וחזרתם. זה לא היה כל כך פשוט, היה שם נונמם רציני ביותר מכל הסוגים ולכל הגבעים שאנחנו טסנו, היה נונמם עד גובה של קרוב ל-15,000 רגל. איך נראה הנונמם הזה כשהוא מתפוצץ מסביבך, אני מבין? כן, רואים הרבה פטריות שחורות בגובה מתפוצצות, ובגובה נמוך יותר רואים ממש פגזים נוטבים עוברים בקרבת המטוס בשריקה. ואיך זה, איזה מין רושם זה מעורר בטייס שנמצא לבד למעלה בתא כזה קטן? זה, אני השתדלתי שלא לחשוב בכיוון, לא להפנות תשומת לב לנונמם, אלא להקדיש את כל תשומת ליבי למטרה שהוטלה עליי לביצוע, והשתדלתי למלא אותה כיאות. הוא אמנם השתדל לבצע את המשימה כיאות. שעה או שעתיים לאחר מכן נאמר לי כי הפיל מטוס מיג 19 בקרב אווירי בנגב, ובשעת מסירת הדברים אינני יודע אם איננו עוסק בהפלת מיג נוסף.